ספר, מרכז שדה חינוכי נסרים. אתה יכולת להגיד לו דיו. עם כל אחד בנפרד, כן? הופה, לאט! זהו? ועכשיו בואו נדמיין את כולם שאנחנו נמצאים בבית שלנו, והבית שלנו עשוי מבוץ, אוקיי? ועכשיו באמת קיץ בחוץ, אמרנו חם בקיץ. עכשיו אני רוצה להראות, ברגע שתגמרו לסמן, אני רוצה להראות לכם משהו. נכון, אבל לפני זה אתם יודעים מה צריך לעשות? לערבב. ומשנים את הצבע שלנו. הופכים לחומר אחד. זהו, זה מספיק. זה מספיק. זה מספיק, זה מספיק. עכשיו, עכשיו בואו נשים את המים. לא, אז נראה אם צריך עוד. אופלה? אבא, בואי! וואו! מחסן! מנוגה! בואי צורים! שימו את הספסה! ולאמן אותך איך להיות צייד. אוקיי, אז אנחנו רוצים, אני מוכן, יש לנו את הקנה. הקנה הזה האמיתי עשוי מקנה, קנה, קנה אמיתי. אתה יודע מה זה קנה? לא קנה סוף, קנה. אוקיי, קנה. זה אומר חתיכת עץ, חלולה, חלולה, תרופה לפנים. הכל יתפור, נכון? את יכולת לטבול את היד קצת במים? כן, כזה דבר. כאן.
צריך.